ערב טוב. אנחנו שמחים היום למעשה לסיים את סדרת הוובינרים שלנו של 2025, שכולה אורגנה על ידי דוקטור נעמי סיגל. זו אחת הפעילויות שלנו מתוך מטרה להעלות נושאים שהם חשובים, קריטיים, ואין ספק שנושא החינוך בעידן שלנו חשוב ביותר. לפני שניכנס, אני רק רוצה לספר קצת על פעילויות של פעילות חדשה שהחברה הישראלית לטכנולוגיה עילית ברפואה התחילה, שזו תוכנית שנקראת שחר לצפון, מתוך מטרה לחבר את המנהיגות של המוסדות הרפואיים בצפון לחדשנות, ולא מדובר הפעם רק ברופאים, אלא בכלל במנהלים ומובילים במערכת הבריאות, כדי להביא חדשנות ולמשוך לשם עוד כוח אדם. התוכנית תתחיל בסוף דצמבר ונמשכת במשך חצי שנה, וכוללת פגישות במרכזי חדשנות במרכז הארץ ובצפון, והרצאות נוספות. כמו כן, אנחנו נשמח, תצטרפו גם ללינקדאין לראות את הפעילויות שלנו, לאתר שלנו, ונשמח שתירשמו כבר על 2026, כדי שנוכל להתחיל את הפעילות שלנו ב-2026. יותר מאוחר אנחנו נשים גם את הפרקוד הזה גם בצ'אט, כך שתוכלו להירשם ישירות לתוך ל-2026 לפעילויות שלנו. ומכאן נתחיל את הוובינר שלנו. אני מפסיקה נעמי, שלך, הבמה שלך. אז ערב טוב, ואיזה כיף כל מי שהצטרף אלינו, ותודה לכל הדוברים המעניינים שלנו שאני כבר מציקה להם כמה חודשים. ואנחנו כמו בתוכנית שלנו שראיתם, אנחנו נתחיל את הערב עם פרופסור דינה בן יהודה, דינה, שהתפנתה מכל עיסוקי הסל במרפאה ועוד כמה דברים קטנים. כולכם מכירים את דינה, מנהלת אגף ההמטולוגיה במרכז הרפואי הדסה, מנהלת היום גם את החינוך הרפואי בבית ספר לרפואה במכון ויצמן, לשעבר דיקנית הפקולטה לרפואה באוניברסיטה העברית. אז חינוך זה בעצמותיה, וביקשנו מדינה לדבר קצת על חינוך רופאי המחר. אז דינה, הבמה שלך. תודה רבה. אז באמת אני קראתי להרצאה רפואה בעידן ה-AI, ולתת איזו הצצה לרפואה של 2035, ומה צריך לעשות היום כדי להכשיר את רופאי המחר. לא שיש לי תשובות להכל, אבל אני אנסה. אז הרפואה עוברת מהפך בשנים האחרונות, ונדמה שרק המחלות נשארו אותו דבר. מעולם התוכן שלי, מיאלומה נפוצה, שזה הגידול הממאיר של תאי הפלזמה, שמחלה מתאפיינת בהופעה של נגעים ליטיים בעצמות, ופה אתם רואים שתי גולגולות שנראות בדיוק אותו דבר, למעט שזה ממצרים העתיקה מ-4000 לפני הספירה, וזאת גולגולת של חולה שלי מלפני שנתיים. אז המחלות נשארו אותו דבר, החולים הם שונים, אוכלוסייה מבוגרת יותר, יש מעבר ממחלות חריפות למחלות כרוניות, מעבר מבית חולים לקהילה ולפלאפון ולביתו של החולה. החולים יודעים יותר, יש אובדן של הרפואה הפטריארכלית או המטריארכלית. אני תמיד נזכרת בביקור שהיה לנו עם פרופסור אליקים, שהיה באמת גדול המורים של מי שלמד רפואה בהדסה, ואני זוכרת אותו מתכופף לחולה ואומר לו, מחר אתה עובר ניתוח לב פתוח, וכשהוא שאל אותו למה, אז הוא אמר לו, כי אני אמרתי ואף אחד מאיתנו לא היה מזועזע. היום איפה אנחנו ואיפה זה, שהרי כשהחולים מגיעים אלינו, גם אם זה לדעה ראשונה, זאת כבר דעה שנייה, כי הם ביקרו את דוקטור גוגל קודם. אז האמת היא שהביקור אצל דוקטור גוגל לא היה לי כל כך קשה, כי תמיד יכולתי להגיד לחולה, למה לך לשוחח עם המילה הכתובה, בוא תדבר איתי, אתה תשאל שאלה, אני אענה תשובה, אבל אז בא צ'אט GPT, ועכשיו כבר מישהו מדבר איתם, ויש דיבור עם המכונה, ואולי אם יהיה זמן אז אנחנו נחזור לזה בהמשך. הרופאים הם שונים מרופאים שיודעים מעט על הכל, רופא הכפר שטיפל בילדים ובזקנים וילד, וגם עשה ניתוח אפנדקטומי לעת הצורך, לרפואה שבה רק באיבר הזה יש כבר 7 תת התמחויות,
כלומר, אנחנו יודעים הרבה על מעט תת התמחויות, אבל המהפך הרציני ביותר זה הרצון שלנו לעבור לרפואה מותאמת אישית. עכשיו, לרופאים הוותיקים בינינו, אני בטוחה שכמו לי, כל פעם שאומרים רפואה מותאמת אישית, אז אני חושבת, אנחנו עושים רפואה מותאמת אישית כבר המון שנים, נכון? כי כשיושב אצלי בחדר עוד חולה עם לימפומה, או עוד חולה עם מיאלומה, הדבר הראשון שאני צריכה לשאול את עצמי, זה מה המיוחד, או מה השונה בחולה הזה ובמחלתו, יחסית ל1,000 חולים אחרים עם אותה מחלה. כי ההבדל הזה הוא מה שמשנה מרפואה פרוטוקולית לרפואה מותאמת אישית. אבל היום אנחנו רוצים יותר מזה. אנחנו רוצים רפואה מותאמת אישית עד לרמה הכי גבוהה של ההתאמה. ומה צריך בשביל זה? אז בראש ובראשונה צריך מחקר תרגומי להבנת תהליכי המחלה. הדבר הנוסף שאנחנו צריכים, זה אנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים לדעת מה ההבדל בין החולה אצלי בחדר לאלפי חולים אחרים, אני צריכה ביג דאטה, הרבה נתונים על הרבה חולים שבשביל זה נצטרך את הבינה המלאכותית. אנחנו יודעים היום את החשיבות של גורמים סביבתיים, חשיפות, דיאטה, המיקרוביום, איזה תפקיד חשוב הוא ממלא בהתבטאות של חלבונים, ובסופו של יום צריך שיהיה גם מישהו שיפתח את התרופות והטכנולוגיות, אחרת אנחנו נדע בדיוק מה החולה צריך, אבל לא יהיה לנו מה לתת. אז בעצם כשהתחלתי להיות דקן היה ברור לי שאם כשאני סיימתי בית ספר לרפואה וידעתי הריסון זאת הייתה שפה מספקת, הרופא של היום ובוודאי הרופא העתידי יצטרך לדבר יותר משפה אחת, אז אני בחרתי במחקר התרגומי להבנת תהליכי מחלה, ולזה אנחנו צריכים רופאים חוקרים. בתור דקן הקמתי מסלול חדש לרופאים חישוביים, מסלול סגול, שבו סטודנטים לרפואה לומדים רפואה ומדעי המחשב ביחד. המוטיבציה שלי לזה הייתה הזיכרון שלי מזמן שחזרתי מארצות הברית, שם למדתי להשתמש ב-PCR, בשביל לאתר תא אחד ממאיר מתוך 1,000,000 תאים בריאים, והרופאים הבכירים במחלקה אמרו לי, תסתכלי במיקרוסקופ, רק ככה עושים הבחנה של לוקמיה. ואיתי חזרו רופאים שלמדו בארצות הברית לעשות ניתוחים לפרוסקופיים, אבל הכירורגים המבוגרים אז היה להם את המשפט כירורג גדול, חתך גדול, כירורג קטן, חתך קטן, והמשיכו לפתוח בתנים עוד הרבה שנים כשהטכנולוגיה הייתה כאן. התפקיד של הרופאים החישוביים זה לא רק להיות בקשר שבין בתפר, שבין מדעי המחשב ורפואה, אלא גם להנגיש את זה לרופאים שזה לא חלק מהשפה שלהם. כמובן שיש את ה-MPH בבריאות הציבור, וגם מסלולים של יזמות וחדשנות, וזה אחד התפקידים של החברה שאנחנו שייכים אליה. במכון ויצמן אנחנו מנסים להכשיר היום רופאים שידברו את כל השפות האלה, והם בעצם מהיום הראשון כבר לומדים בצורה יותר אינטגרטיבית את כל אחד מהנושאים. אנחנו נתנו הרבה מאוד משמעות לפיצוח הקוד הגנטי ובצדק, אנחנו מאוד התקדמנו וידענו יותר והבנו יותר על המחלות, אבל מסתבר שזה כבר לא מספיק, והבאז החדש הוא אומיקס. אז למי מכם שהמילה הזאת היא זרה לו, אז גם אני לא ידעתי מה זה, פעם ראשונה שמעתי את זה, והתפלאתי לראות כשהסתכלתי בגוגל, שזה נורא פשוט, פשוט תיקחו את כל תחומי הביולוגיה והקליניקה שאתם מכירים, ותוסיפו אומיקס בסוף. אז אל תגידו יותר גנטיקה, תגידו גנומיקס, ולא אפי-גנטיקה, אלא אפי-גנומיקס וטרנסקריפטומיקס ופרוטאומיקס ומטאבולומיקס ואימונומיקס, אבל גם לתיקים האלקטרוניים יש היום המון אינפורמציה שאנחנו נצטרך לאסוף על החולים. אנחנו יודעים היום שדרך הטלפון הצלולרי אנחנו יכולים להבחן בעיות קוגניטיביות, כולל להבחן מהי הבעיה הקוגניטיבית. יש לנו את כל הנושא של מיקרוביומיקס, מלא מוניטורים שאנשים מסתובבים איתם ואפשר לאסוף את הדאטה,
ובסופו של יום נרצה לקחת את יחסי הגומלין בין כל האומיקסים האלה, למה שאנחנו קוראים אינטר-אקטומיקס, ואז בעזרת למידת מכונה, ניקח מחלה נגיד כמו לימפומה אגרסיבית, ובעצם אנחנו נכרה הרבה מאוד נתונים עם למידת מכונה, ואז באיזשהו מרכז אומיקס, קראתי לזה מרכז עזריאלי כי הם תרמו לנו לזה בעברית, תהיה הרופאה החוקרת, המדען הבסיסי, והקטנצ'יק הזה עם החלוק הלבן והמחשב, זה הרופא החישובי, וכולם ייצרו טיפול מותאם אישי לנועה. ופה אני נכנסת לבעיה הראשונה שהרפואה הזאת תציג בפנינו. פתאום מחלה שכיחה כמו לימפומה אגרסיבית, הופכת להרבה מאוד מחלות נדירות. מי יממן את הליך האבחון? מי ינגיש את הטיפול המותאם אישי? מה יהיה השיח רופא חולה? כבר היום אחת השאלות הראשונות שאנחנו שואלים את החולה, יש ביטוח פרטי או אין ביטוח פרטי? כי אנחנו יודעים שיבוא היום שלא נוכל לטפל בו בכל הטיפולים החדשניים בלי זה. ועוד לא דיברתי על עריכת DNA בשיטת הקריספר, כל הנושא של הביו-קונברג'נס, היכן שהתוכנה הכי מתקדמת פוגשת את הביוטכנולוגיה הכי מתקדמת, והתוצאה היא רובוטים ואורגנואידים והדפסת איברים, והדם על שבב, ויש את כל הנושא של drug repurposing, תרופות ששימשו לדבר אחד ואנחנו יודעים היום שמתאימות גם לדבר אחר. ואין ספק שנדרשים כללי אתיקה רפואית חדשים. ואת זה חלק מהדברים שאנחנו חייבים להנחיל לרופאי העתיד. מאגרי הנתונים הגדולים במערכת הבריאות, כל מי שמדבר איתי, אני עכשיו יושבת ראש ועדת הלסינקי ואומרים לי מוטמע, מקודד, הכל פרוץ לכל עבר. הנושא של הקריספר, אנחנו יודעים היום שאפשר לעשות את העריכה הגנטית גם בתאי רבייה, בידי מי זה יהיה ולאן זה יגיע. ותחשבו על נושא של נגיד הדבר העיקרי שאנחנו ביחסי רופא חולה, זה הנושא של שקיפות. כשאני מחתימה מישהו על טופס הסכמה לכימותרפיה, אני יודעת בדיוק על מה אני מחתימה אותו. אבל כשהמחשב יכתיב את צורת הטיפול, בגלל הקופסאות השחורות, בעצם גם מי שתכנן ובנה את האלגוריתם לא יודע למה המחשב החליט כך או אחרת. ומה קורה בטעות בטיפול, ואיפה יהיה הצדק החברתי. הרי בסופו של דבר מה זה AI? הוא אוסף נתונים מהרשת, אבל הוא יכול לאסוף רק נתונים שקיימים. ואם יש מכשיר פנטסטי לאיתור של מלנומות, אבל הוא טוב רק לאור לבן, ואין לו נתונים על אנשים כהי אור, אז אצלהם לא תהיה נגישות, ולא יהיה יהיה פה סתירה לעקרון חוסר האפליה הבסיסי, ותהיה עצמה של הפערים ברפואה. אז שואלים אותי האם הבינה המלאכותית תחליף את הרופא, ואני חייבת לומר שדווקא פה אני פחות דואגת. לי ברור שבעולם הדיגיטלי כולנו נזדקק לחמלה, או כמו שנתן זך אמר, כולנו זקוקים לחסד, כולנו זקוקים למגע, ואני לא חושבת שיהיה תחליף לרופא שימשש את הבטן של החולה ויסתכל בפנים מתי כואב לו, או כשאני שמה סטטוסקופ על הלב של החולה ונוגעת לו בדופק ביד, הרגע הזה האינטימי של המגע, הוא רגע שבו הרבה פעמים חולים מספרים דברים שהם לא אמרו קודם. ופה בא צ'אט GPT, ואחד הדברים שאני למדתי זה הצ'אט GPT, יש בו המון חמלה. אני בספטמבר 23 הכנתי הרצאה לחולים על צ'אט GPT ושאלתי אותו מה הם 5 השאלות שהחולים עם המחלה הזאת שואלים אותו בשכיחות הכי גבוהה. הצגתי את עצמי כחולה במחלה וביקשתי ממנו שיענה לשאלות, אבל כשאתה מתחיל לדבר עם בן אדם שאלתי אותו מה שלומך, ואז הוא אמר לי thank you for asking, I'm just computer program, so I don't have feelings, ואני נשמתי לרווחה. אבל פחות משנה אחרי זה כששאלתי אותו מה שלמה,
בשביל קבוצה אחרת לחולים, הוא כבר לא אמר שהוא קומפיוטר פרוגרם, הוא אמר I'm here and ready to assist you, how can I help you today? ואני יכולה להראות לכם פה, יש חולה שאומרת לו, אני נורא מפחדת, הבן שלי סמג"ד בגבעתי, כל הזמן בעזה, יש לי נכדים קטנים שאני מטפלת, והוא אומר, קודם כל את לא לבד, הפחד שאת מרגישה הוא תגובה נורמלית. הוא עובר איתה דבר דבר, דומה מאוד לאיך שאנחנו מדברים עם החולים שלנו. אז מה בעצם הולך לקרות? ואני עשיתי פה מודיפיקציה על מודיפיקציה של דוקטור סוס. ובדוקטור סוס אני אומרת, I will treat you in a room, I will treat you now on Zoom, I will treat you in your house, I will treat you with a mouse, I will treat you here and there, I will treat you because I care. ובעצם מה שאני רוצה להגיד, שהטכנולוגיה, אין ספק שהיא מגדירה לנו את האיך. אני בטוחה שאנחנו נעשה רופאים הרבה יותר טובים בזכותה. אני חושבת שאנחנו לא צריכים לפחד ממנה, אני חושבת שאנחנו צריכים לגדל את רופאי העתיד לתוך זה, אנחנו רוצים שהם יהיו רופאים חוקרים, ושהם יהיו רופאים שמבינים גם בכל הנושא של AI, אבל החמלה מזכירה לנו את הלמה, וביום שאני אשכח את הלמה, אני לא חושבת שאני ארצה להיות רופאה, ובאחד הלילות ניסחתי את זה בצורה כזאת, אנחנו מפענחים גנום אחר גנום, מולקולה אחר מולקולה, עד שהמחלה השכיחה מתפצלת למאות נדירות, אבל בתוך כל רצף כזה, בין האותיות ACGT של ה-DNA, יש סיפור חיים, פחד, תקווה, ילדים שמחכים בבית. הרפואה מותאמת אישית באמת לא נכתבה רק ב-DNA, היא נכתבת במפגש שבין שני מבטים. תודה רבה לכם. עכשיו אני רק רוצה להראות לכם, ביקשתי מהצ'אט GPT שיצייר לי, אני עכשיו בסל התרופות, אז ביקשתי ממנו שיצייר לי איך אפשר בעולם הבלתי אפשרי הזה, שיש כל כך הרבה טכנולוגיות ואין את הכסף, אז הוא צייר לי את זה. אתם רואים את הרפואה המותאמת אישית מצד אחד, ואת הכסף מהצד השני, ונצטרך למצוא את האיזון. אז תודה על ההקשבה וחורף בריא. וואו, דינה, היה נהדר, אני התרגשתי. אז הדובר הבא שלנו הוא אבידן שפירא, שהוא המנכ"ל של אינסיידר גרופ, שהיא החברה שבעצם עושה את ה-VR, את המציאות המדומה בלימודי האנטומיה, בגרסה החדשה של לימודי האנטומיה באוניברסיטת רייכמן. אז אבידן גם ואינסיידר נותנים לנו גם חסות למפגש הזה, תודה לכם, והצלחנו לפחות בדמו באמת להעביר את התחושה של איך זה ללמוד ואיך זה להסתכל ב-VR באנטומיה. אז אני מקווה שזה עכשיו גם הולך לעבוד לנו טוב. אז אבידן, גם אני מקווה. שלום לכם, אני רק אפתח להודות שוב לפרופסור בן יהודה על הרצאה שהצליחה להיות גם מעניינת וגם מרגשת, והאמת היא שזה שארנון דילג עשה לי קישור אלגנטי לכך שבעצם פרופסור בן יהודה סיימה במילים של הצורך באמפתיה והצורך באמת ברופאים נוכח כל הטכנולוגיה הזו. אני בא להציג טכנולוגיה שמדברת עם AI, מקבילה קצת ל-AI, אבל תפקידה הוא באמת לתת את הכוח בידיים ובעיניים ובמוחות של הרופאים, עם יכולות חדשות ואפשרויות מעניינות, אז אני מקווה שגם לכם זה יהיה מעניין. כמה מילים עליי ממש בקצרה ועל החברה. אינסיידר מייצגת פלטפורמה בין יתר הפלטפורמות שאנחנו מפתחים ומייצגים, שנקראת מדיקל הולודק. זו בעצם פלטפורמת מציאות מדומה עם יכולות AI בחלק מהמודולים שלה, שמנגישה לימודי אנטומיה, דיסקציה, דימות רפואי ובניית שיעורים בתלת מימד על גבי פלטפורמות מציאות מדומה. אם אתם רואים במסך שלי משקפי מציאות מדומה כמו אלה, עם שלטים והיכולת להיכנס לתוך המדיום הזה. אז בואו נתחיל. רואים את המסך שלי כרגע? בצורה טובה? אני מקווה שכן. אז בעצם... כן, רואים טוב מאוד. מעולה, תודה רבה.
אז קודם כל קצת לגבי למה ללמוד ולמה מציאות מדומה. אז מספיק מחקרים בנושא, ואם תרצו בסוף גם אני אשתף אתכם עם המחקרים האלו. חוויות נזכרות בצורה טובה יותר מלמידה פסיבית. עד כמה שאני כבול כרגע למצגת ולקול שלי, אם היינו עוברים עכשיו חוויה משותפת ומשתתפת, הייתם זוכרים אותה בצורה טובה יותר, ואתם מוזמנים לאתגר אותי באירוע הזה. אבל אנטומיה ודיסקציה, כמו שרובכם מכירים מעולמות החדרי דיסקציה הקיימים, איך לומדים את זה בצורה שהיא לא פיזית? אז קודם כל אנחנו לא באים להחליף שום דבר קיים. אנחנו רוצים להביא ערך מוסף on top על מה שקיים היום. בהרבה מקרים היום אבל הלמידה היא תיאורטית ולעיתים גם פסיבית ומרוחקת, אבל בגלל שהזיכרון שלנו צריך חוויה גופנית וככל שיותר חושים מעורבים בזה, אנחנו נרצה לשלב את ההשתתפות הפעילה שלנו בתוך עולם הלימוד. אז במקום להקשיב להרצאה שמדברת על הלב, אנחנו יכולים להיכנס לתוכו או להחזיק אותו בתלת מימד ביד שלנו, וכנ"ל לגבי מערכות העצבים והשלד. אז האתגר האמיתי בלמידת אנטומיה היום, כמו שאמרנו, יש מגבלות מבניות שמשפיעות על איכות הלמידה. במקרים רבים חדרים עם זמנים מוגבלים, האיכות של הקדברס שמשתמשים בהם. יש גם עומס קוגניטיבי, כל מי שלומד רפואה יודע שהלוחות הזמנים הצפופים ומתי אפשר ועוד אלמנטים כאלה. יש פערים של תלת מימד שעד במשך בערך 200 שנה למדו בצורה שהיא כמעט זהה, ספרים וטקסטים דו-ממדיים של עולם תלת-ממדי, זה פער שכבר מסביר את עצמו, וכמובן פערי התיאוריה פרקטיקה זה משהו שמלווה את הממסד הרפואי בכל שנות הלימוד וגם בכניסה שלהם לעולם האמיתי, אבל יש גם נדבכים לדבר הזה כמו חרדה וחוסר ביטחון בין העשייה התיאורטית לחדר הניתוח. אנחנו מדברים על עולם שמנסה לגשר על הפערים האלה, לא להחליף, לא לייתר, אלא להוסיף עוד כלי חדש בארגז הכלים של רופאי העתיד, על מנת להקנות להם מיומנויות ודרכי הבנה. בסוף אנחנו מדברים על עולם שנקרא העברת ידע, ותכף נבין איך האירוע הזה קורה. אז טכנולוגיית מדיקל הולודק, לי יש ניסיון של 12 שנה בעולמות המציאות המדומה, ולתפיסתי, ועשיתי מחקר די מקיף בתחום, היא המתקדמת ביותר שקיימת היום בעולמות הלימוד הרפואי. זו בעצם פלטפורמה שמשנה את חוויית הלימודים, היא עובדת על מגוון די רחב של משקפי מציאות מדומה, מדגמי פיקו, וייב וקווסט למי שמכיר, והיא מאפשרת כמה מודולים של העברת ידע רפואי. מודלים בגודל אמיתי, אפשר להגדיל ולהקטין, להיכנס ולפרק, יש סריקות אמיתיות, אנחנו יכולים להכניס דייקומים מ-CT, MRI ואפילו אקוקרדיוגרפיה לתוך הפלטפורמה עצמה, זה אומר שאנחנו יכולים להחזיק בתלת מימד את הסריקות ולראות אותם במקביל למודלים בתלת מימד, ואפשר להכניס אנשים בו זמנית לאותו חדר. תחשבו על האפשרות שמרצה מבית חולים בניו יורק מעביר שיעור לסטודנטים פה בארץ וכולם נמצאים לכאורה באותו מרחב וירטואלי, מסתכלים על אותה סריקת CT או על אותו מודל תלת ממדי ועוברים שיעור משותף ביחד. אלה דברים שקורים כבר היום, זה לא מדע בדיוני. עכשיו מאוד קשה לדבר על וידאו ובמיוחד על מציאות מדומה בלי לראות שום דבר, אז זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. אני אראה כמה קליפים מאוד קצרים שנערכו בקפידה, כדי לתת לכם את מה שהכי קרוב לטעימה תלת-ממדית. אני רק רוצה לציין שבסוף ההרצאה יהיה לכם את הפרטים שלי, וכל מי שירצה גם לעבור התנסות במציאות מדומה, או לקבל מידע שהוא קצת יותר מקיף ומשלים, שם יש לנו פחות מגבלת זמן, וזה גם הרבה יותר כיף לעבור את זה בתלת מימד על העיניים ולהיכנס לתוך העולם הזה. אז קצת לגבי, בואו נתחיל אולי דווקא בדיסקציה. אז בדיסקציה יש לנו סריקה תלת ממדית של גופה, שבעצם נכנסנו 8 שכבות פנימה. אז אני נותן לכם סרטון קצר. הסרטון הזה אגב מצולם מהפוינט אוף ויו של מי שמרכיב משקפי מציאות מדומה על העיניים. To Dissection Master XR. Now the entire human body from head to toe is available in virtual reality. It offers schools and universities a quick, easy and cheap way to teach human anatomy without a dissection lab.
Dissection Master XR is the leading anatomy app in virtual reality. אני עוצר לשנייה רק כדי לציין שכל נקודה כחולה שאתם רואים על גבי המודל הזה, זה בעצם מיפוי של האיברים. ככה אפשר גם לעשות מבחן סיכות למי שמכיר, אפשר לזהות, בעצם לשתף את הידע וגם למקבל את זה למודלים אנטומיים תלת-ממדיים כדי לראות איפה האיבר נמצא ואיך הוא נראה במציאות. It offers professionally dissected 3D human anatomy models fully annotated in the highest quality on a completely digital, fully immersive platform. The entire human body from the skin to the innermost organs can be studied in up to 10 layers. The human anatomy has been professionally dissected, carefully digitized, and precisely annotated with over 5,000 structures. The very high resolution and fully three-dimensional anatomy models provide a unique insight into the human body. אני עוצר את זה עכשיו, אם תרצו אתם תקבלו בסוף ההרצאה גם את הלינקים לסרטונים האלה למי שזה מעניין אותו וירצה לראות עוד. אני שוב ממליץ לכם לעבור את זה במציאות מדומה. עכשיו במקביל אני גם רוצה להראות לכם את האנטומיה הקלאסית. Anatomy Master is your 3D human anatomy. לפרק, להרכיב, לראות את כל מערכות גוף האדם side by side בסביבה תלת-מימדית. Atlas in virtual reality. Experience complex anatomy in true depth and spatial detail. Access high-fidelity models based on real patient data. Explore more than 2,000 annotated structures. Scale, dissect, and view them from any angle. Create immersive lessons and share them with others. עכשיו, אם שמתם לב, היא אמרה Create Immersive Lessons, אוקיי? זה אולי אחד החלקים שהמערכת הזאת, מעבר לעובדה שהיא באיכות מאוד גבוהה, והמודלים הם נאמנים למקור, וריאליסטי מאוד, המערכת הזאת מאפשרת יצירה ובנייה של סילבוס תלת-מימדי של המוסד האקדמי המזמין. מה זה אומר? שבלחיצת כפתור אתם מקליטים את כל הסביבה האימרסיבית הזאת, ויכולים לשתף אותה בזמן אמת עם הסטודנטים. עד 16 סטודנטים בו זמנית יכולים להיכנס לתוך מרחב וירטואלי, לראות אחד את השני כאבטרים, ולייבא פנימה מודלים. תחשבו שמוסד אקדמי מייצר סילבוס, שמרגע סיום ההקלטה, כל סטודנט לדורות קדימה יכול להיכנס ולראות את זה בתלת מימד. איך זה בעצם נראה? כמה שניות. Medical Holodeck is the platform for medical collaboration and teamwork in virtual reality. אבל אתם רואים גם דימות רפואי ריאליסטי. Discuss and teach medical imaging, human dissections, and 3D human anatomy models in a fully immersive digital environment. וטיזר קטן לגבי החלק השני, עולמות הדימות הרפואי. זה משהו שלתפיסתי, ודיברתי כבר עם כל המוסדות, כמעט כל המוסדות הרפואיים בישראל, החלק של הדימות הרפואי נמצא באיזה סוג של יקום מקביל ללימודי הרפואה. מה הסיבות אני לא לגמרי יודע, יש בית ספר לדימות, יש מומחי דימות בארץ, אבל סטודנטים לרפואה מתעסקים בדימות כאיזושהי פרקטיקה מקבילה ללימודים השיטתיים, ולא כמשהו שהוא אינטגרטיבי בעולם הרפואי. יותר ויותר מתחילים להכניס את זה, יש פרקטיקות נפוצות יותר ופחות, אבל נאמר לי באופן חזור ואמור, שיש עניין מאוד מאוד גבוה להבין איפה הדימות מקביל למודל התלת-ממדי. יש בזה ערך מאוד מאוד גבוה, גם בזיהוי סימפטומים, גם בהבנה תלת-ממדית של איך מכשירי הדימות תופסים את תלת-המימד של גוף האדם, והבעיה נמצאת בכך שאת רוב הדימות אנחנו רואים על מסכים שטוחים, וקשה לקבל ככה הבנה מרחבית. אז שימו לב מה המערכת שלנו יודעת לעשות. Thanks to the digital representation of 4D, 3D, כל סוגי הדימות הרפואי, מאקוקרדיו, CT, MRI ואפילו רנטגן, The שלא representation of תלת-ממדי, patient data אפשר in an לראות אותם immersive side digital by space side. allows extremely detailed insight into the ובנוסף, individual characteristics of a patient. תכף נגיע Thanks to לחלק digital השני, tools such as drills and יכולת cutters, להיכנס also precise פנימה, simulation of the לסמן, operation is ללמוד possible. באמצעות הדימות הרפואי. Creating medical digital twins in Medical Holodeck is simple and straightforward. Patient data is imported in no time and displayed in a fully digital immersive VR space. Medical Holodeck is also ready for teamwork. An unlimited number of users can connect and collaborate in VR. 4D and 3D data from CT, MRI, echocardiography, ultrasound, and other sources can be imported.
מה שאולי גם חשוב לציין זה שמעבר לכל מה שדיברנו עכשיו, זה מאוד קל ונוח. ממשק המשתמש פה וחוויית המשתמש בתוך וירטואל ריאליטי, שעד היום היה אירוע מאוד מאיים למרצים ולסגל רפואי, הוא מאוד אינטואיטיבי היום. זה ברמת פשטות מאוד קלה, ואפשר פשוט מעלים לענן את הדאטה אחרי שהוא עובר אנונימיזציה כמובן, ואפשר ישר להכניס אותו לתוך הפלטפורמה שלנו. החלק האחרון קשור לסגמנטציה, שזה אולי יותר לצד המחקרי, אבל המערכת שלנו היום יודעת לעשות סגמנטציה אוטומטית של איברים. אנחנו מעלים דייקומים של CT או של MRI, וכל האיברים מופרדים בצורה אוטומטית. ניתן לכם כמה שניות להתרשם גם מזה. כאן אנחנו יכולים לבודד את הריאות, שימו לב, אנחנו מעלימים את הריאות ויכולים לראות את הגוף בלעדיהם, זה משהו שקורה באופן אוטומטי. מי מכם שיודע איזה כאב ראש גדול זה לצבוע את האיברים לעשות סגמנטציה ידנית, יכול להעריך את הערך המוסף של כלים כאלה, זה כמובן מצריך מחשב גרפי שיהיה מחובר למשקפי ה-VR, אבל זאת מערכת שעובדת היום out of the box מה שנקרא. אוקיי, אז אני רואה שאנחנו בסדר עם זמנים, וקצת מבחינת נגזרות של מה שדיברנו עליו עכשיו. אז כשמלמדים אנטומיה ב-VR, לשמחתי אני כבר יכול להגיד אתה תצליח בשתי דקות, נכון? כן, כן, זה בדיוק הזמן שאני מדבר. אז מחקרים מראים שיש שינויים משמעותיים בתהליכי הלמידה. אני תכף אראה לכם באיזה מוסדות כבר הספיקו להטמיע את זה, וגם בארץ אנחנו מתחילים עכשיו שנה שנייה ברייכמן, עם שיפור של מעל 40% באדופשן של הסטודנטים לכלים האלה, ומעל 60% עלייה בזמן השימוש שלהם במערכת, אבל בפרקטיקה עצמה, הבנה מרחבית, יכולת לזהות מבנים אנטומיים, שימור ידע, כמו שאמרתי, הלמידה החווייתית, הפחתת חרדה בגישה לסבבים קליניים ופרוצדורות כירורגיות, זה מידע שהגיע אלינו מעבר לים, ומעורבות רגשית. סטודנטים שהם ג'ן Z, אפילו ג'ן Y, שכבר גדלים בעולם של אוריינות טכנולוגיות גבוהה, האינטואיציה שלהם פשוט פורחת כשהם נכנסים לתוך העולם התלת-מימדי הזה. אנחנו נדלג על הדרך הגוף, מוסדות שמשתמשים במודלים האלה, בעולם סטנפורד יוניברסיטי, קייס ווסטרן, במאיו קליניק, רופאים מתמחים עוברים סימולציות באמצעות הפלטפורמה שלנו, נמצאת בשימוש יומיומי. אני רק רוצה לציין שכל מי שירצה לעבור סימולציה בלי קשר למיקום, אני חושב אני רואה את עצמי כשגריר של הטכנולוגיה הזאת, כי אני רואה את האימפקט שמייצרת על רופאים לעתיד ועל מוסדות רפואיים ואקדמיה. מוזמנים ליצור איתי קשר ואנחנו נשמח לבוא ולהדגים אותה, ואם יש שאלות בסוף אז הפרטים שלי זמינים אליכם, וגם המצגת הזאת תשלח לכל דורש. תודה רבה לכם. אבידן, תודה לך, היה מרתק, ואני מניחה שזה רק ילך ויתפתח ויהיה עוד יותר וואו בשנים הקרובות, אז היה מרתק בשבילנו להתחיל וללמוד. בהחלט מגמה שקורית, ופרופסור אפק שיגיע מיד אחריי, גם יוכל להעיד על הוויז'ן שלו לטכנולוגיות האלה ולאיפה הן יכולות לפגוש אותן. תודה שוב. תודה לכם. ואנחנו התגברנו בינתיים על הטכנולוגיה, ויש איתנו את פרופסור אפק. היי ארנון. היי, שומעים אותי? שלם, הצלח. אז בתור הדיקן המייסד של בית ספר לרפואה באוניברסיטת רייכמן, פעם שנייה, בוא נשמע מה עושים הסטודנטים ברייכמן. מעולה, אז רק תעלי את המצגת ואני מיד נתחיל. הכל בסדר, אני רק אגיד שהרופאים החישוביים של דינה בן יהודה הם אכן יוצאים מגדר הכלל, וגם השימוש בטכנולוגיות שהרגע אבידן הראה לכם, היא בהחלט תורמת לסטודנטים, רק צריך להבין, לא צריך לחשוב שכל סטודנט מעצם היותו שייך לדור הצעיר יודע איך להשתמש, פשוט צריך לעשות תהליכי הטמעה, זה מה שלמדנו מהשנה הראשונה לשנה השנייה, וכרגע אנחנו למעשה מטמיעים את הטכנולוגיה, ואז כמו שנאמר, אחוז השימוש בה הולך ועולה. תמיד יש כמה אנשים שיכולים להדריך את האחרים, כי הם יותר פרון לנושא הזה.
אז נתחיל. נעמי, אני אבקש ממך להעביר, בסדר? לא שומעים אותך, אבל אני מניח שהתשובה היא חיובית. השקופית. אנחנו נדבר על האתגרים שעומדים מולנו, על התפקיד שלנו ברייכמן, זה גם עבורי הזדמנות להציג לכם בית ספר חדש לרפואה, קצת על חינוך רפואי וגם נגיע בזמן הנתון למסקנות. שקופית. אז הרבה מאוד אתגרים, בחלקם נגעה דינה, בנושא ה-AI, בנושא העלויות הכלכליות, לא פחות חשוב האוכלוסייה שהולכת ומזדקנת, אנחנו כאנשי מקצוע, ומיד אני אגע בנקודה הזאת, כולנו מאוד חלק מאותו תהליך. שקופית. על הזדקנות האוכלוסייה היא אולי באמת האתגר הגבוה ביותר. ישנן מדינות באירופה שבהם שיעור הקשישים הולך ועולה משמעותית, ואין למעשה ילדים. ברגע שיש פחות מ-2.1 ילדים לאישה בשנות הפריון שלה, האוכלוסייה הולכת וקטנה, ורק שנבין את המספרים. דרום קוריאה זה עומד על 0.78. תוך 50 שנה לא תהיה דרום קוריאה. שקופית. המחלות וריבוי המחלות שבאות בוודאי עם הגיל, זהו אתגר נוסף שאנחנו חייבים להתמודד איתו. שקופית. העלויות, שזה הסיפור הגדול של ועדת הסל שפרופסור בן יהודה כרגע מנהלת, במטרה להכניס כמה שיותר למסגרת תקציבית נתונה, ואף פעם לא יהיה מספיק. שקופית. השתמשתי באותה שקופית שדינה השתמשה בנושא ה-second opinion, אז קלעתי לדעת גדולים, אבל בפירוש הצורך להתמודד עם ציפיות המטופלים שלנו זה אתגר מאוד לא פשוט. שקופית. artificial intelligent שעליו דיברה, ואני לא ארחיב, בגלל המשמעויות שהוא יוצר לנו בתוך המערכת. שקופית בבקשה. המחסור בכוח אדם רפואי הוא הופך להיות יותר ויותר משמעותי, וגורם אגב גם למצב של נדידה של רופאים, אחיות, ממקומות שהם יכולים להרוויח הרבה יותר. במדינת ישראל, רבותיי, זה הופך להיות איום אסטרטגי. שואלים אותי כמה עזבו. אז בכלל, קודם כל זה לא משנה. לפעמים מספיק שעוזבים 2-3 רופאים בתחום מאוד מאוד ספציפי, והנזק למערכת הבריאות במדינת ישראל הוא מטורף, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות. שקופית. הפערים בין מרכז לפריפריה הולכים ומתעצמים בתוך המערכת שלנו, וגם הם מהווים את אחד האתגרים שנצטרך להתמודד איתם. הרי כאן למעשה, לכניסה של טכנולוגיות יכולה להיות בפירוש יתרון גדול, והיכולת שלנו היום לטפל באנשים, למשל עם סוכרת ביישובים יחסית מרוחקים בערבה, או אפילו מחול, מכל מקום, מאפשרת לנו במידה רבה לגשר על הפערים האלה. אז בנושא הזה של הפערים בין פריפריה ומרכז, אני חושב שהטכנולוגיות יוכלו מאוד מאוד לשפר את המצב. שקופית. אבל נושא שלדעתי לא מספיק מדברים עליו, זה על הברנאוט. התחושה של צוותים הרפואיים, של מביאה אותם פשוט לנטוש את המקצוע. כרבע מהאחיות, וזה לא רק בארצות הברית, זה גם במדינת ישראל, פשוט עוזבות. עכשיו תחשבו על שנים הרבות שלוקח לך להכשיר, וכמה זמן, וברגע שאתה מכשיר אותם, והן נשרפות למעשה ועוזבות, או עוזבים את המערכת, זה מייצר צורך להכשיר מחדש. שקופית. את הילה קורח אתם בוודאי מכירים, אישה מאוד מאוד מוכשרת עם BA בפסיכולוגיה, MA בדיפלומטיה, MD בתוכנית 4 שנתית מתל אביב, עבדה למהלך כל לימודיה כמציגה בערוץ 13, ואז היא החליטה להתמחות במקצוע מאוד מאוד ערכי, גריאטריה. ככה נראית הילה באמצע תורנות בגריאטריה, זה מתוך הפוסט שהיא העלתה. שקופית. היא החליטה שהיא לא מסוגלת להמשיך ככה, וככה היא נראית היום. אז תגידו לי,
שאתם רואים אותה כמתמחה בגריאטריה לעומת מציגה בפריים טיים של ערוץ טלוויזיה. איך מישהו יישאר בצורה הזו בעולם הרפואה? אז אולי לא כולם יכולים להופיע בערוץ 13, חלק מאיתנו מופיעים גם בערוץ 12, ואולי אפילו יהיו כאלה ימצא חן ביניהם ערוץ 14, אבל בסוף אנשים לא יישארו ברפואה אם אנחנו לא נדע להתאים את עצמנו ואת אורך החיים לשינויים בעולם. שקופית. שיטות הוראת הרפואה הן מאוד מאוד מיושנות. אתם רואים את האולם בפדובה ואת האולם שאני לימדתי באוניברסיטת תל אביב. אני מאוד מקווה שעם התרומה הגדולה שהם קיבלו הם יעברו לכיתות, אבל אי אפשר ללמד עוד באולמות פרונטליים גדולים. לא זו הדרך. אנחנו חייבים גם לשנות את הדרך שאנחנו מלמדים. שקופית. ואם אני מסכם את הקטע הזה, בשקופית הבאה או בקריקטורה הבאה, הרופאים של מחר, מי שמלמד אותם זה המורים של היום שמשתמשים בקוריקולום של אתמול. והדבר הזה חייב להשתנות. שמעתם את אבידן מדבר על השימוש בטכנולוגיות מתקדמות, אבל כל תפיסת העולם שלנו חייבת להשתנות. שקופית. אין לי מספיק זמן לדבר על המאפיינים של הדור הצעיר, אני יכול להגיד לכם שהוא הרבה יותר אינטליגנטי מאיתנו. אם אני הייתי גומר לעבוד והולך לעשות מחקר, הדור הזה מבקש ליצור work-life balance, ואי אפשר יהיה למכור לו עבודה אחרי עבודה אחרי עבודה. כ-40% מהרופאים עובדים ביותר מעבודה אחת. זה מייצר להם גם את ההכנסה, אבל לא פחות חשוב. הדברים האלה גם מייצרים להם, ומייצרים למטופלים מספיק מפגשים רפואיים, זה לא יהיה בעתיד. וגם לדבר הזה המערכת צריכה לתת מענה, ואני אומר לכם, היא בכלל לא מתכוונת, או לא נמצאת בכיוון לתת לו מענה. שקופית. שקופית. ולכן, אם אני מסכם את כל הפרק הקצר הזה במצגת שלי, אין ספק שיש לנו הרבה מאוד אתגרים, אבל כמו כל אתגר, שקופית, זה הדבר הזה מהווה גם הזדמנות, כמי שאמר אדם חכם, וינסטון צ'רצ'יל, never let a good crisis go to waste. שקופית. אז מה עשינו? אז לקחנו את כל האירוע הזה, במקום להיכנס לדיכאון עמוק, אמרנו בואו ננסה לעשות שינוי. שקופית. אז דינה דיברה על personalized medicine, אני מאמין שגם החינוך הרפואי וההוראה חייבים להיות tailored made. כמו שאגב נאמר במחוזותיו, או כבר בתנ"ך, חנוך לנער על פי דרכו. שקופית. ולכן אנחנו חייבים להתאים את החינוך הרפואי לדור הנוכחי של הסטודנטים לרפואה, שהם רופאי העתיד, אם אנחנו אוהבים את זה או לא אוהבים את זה, אני אגב אוהב את זה, אבל לא כולם חייבים, וזה בכלל לא רלוונטי מה אנחנו אוהבים או לא, זו המציאות עם מה אנחנו צריכים להתמודד. שקופית. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים להישאר עוד בקור קוריקולום של הוראת הרפואה, אנחנו צריכים להרחיב אותה לתחומים נוספים. דינה דיברה קודם על כל הנושא של האינפורמטיקס, קוריקולום שצריך להרחיב ולראות שהרופאים שלנו באים ממקצועות שונים. אני אגב חושב שהדרך הנכונה הוא לעבור רק לתוכניות 4 שנתיות, כי יש לנו מסלול שבו אדם לומד פסיכולוגיה עם הקורסים הנדרשים ללימודי הרפואה ומדעי המחשב. עכשיו פתחנו קורסים כאלה לכל האוניברסיטה, אני חושב שזה ירחיב את הדעת, אבל גם לעסוק בהרבה מאוד דברים שהם אקסטרה קוריקולום, כמו חדשנות ו-AI ודברים נוספים. שקופית. כמה מילים קצרות על רייכמן אוניברסיטי, על אוניברסיטת רייכמן, כי אין לנו הרבה מאוד זמן, אוניברסיטה בת 30, צעירה מאוד, ובכל זאת, כרבע מהסטודנטים שלה, באים מ-90 מדינות שונות, היא באמת באמת בינלאומית. שקופית. היא מאמינה בחדשנות, ולכן אנחנו אולי אפילו האוניברסיטה היחידה שיש לה בית ספר
ליזמות, ואוניברסיטת רייכמן מדורגת מקום שביעי בעולם לאוניברסיטאות קטנות מ-15,000 סטודנטים, בסיכוי של בוגריהם לעשות אקסיט כיוניקורן בארצות הברית. אז הקמנו בית ספר לרפואה והגדרנו במשימות שלו, בחזון שלו, הרבה מאוד דברים, לרבות הרצון של הרופאים שלנו שיהיו הבוגרים, להוביל את מערכת הבריאות. זאת אומרת, אנחנו מצפים מהם להיות מנהיגים רפואיים, לא אך ורק רופאים, שקופית. אנחנו בנינו את הבית ספר כשיתוף פעולה עם המוסדות הרפואיים המובילים בישראל, שיבא, רבין, מכבי וכללית. אנחנו קולטים חלקים מאוד נרחבים של החברה הישראלית, אנחנו משלבים אנשים מאוד ותיקים וצעירים, אין אצלנו מי שמלמד שהוא לא רופא. הכל מוגדר בגישה קלינית, למשל, אנטומיה של עמוד שדרה, מלמד מנהל יחידת הגב, והוא מלמד אותם כבר בגישה הזו. על אינטגרציה של טכנולוגיות דיברנו, אנחנו מהשבוע השני ללימודים, הם יושבים עם רופא משפחה בקהילה, והקורסים אנחנו מלמדים אותם מבחינת הרוטציות הקליניות, אך ורק את 50 רוטציות שבועות הליבה, וכל השאר זה בחירה, כולל מתן קרדיט לעבודה כמה שאנחנו קוראים עוזר רופא, והכי חשוב בעיניי זה ה-value שלנו, גם לא ציינתי, אבל אנחנו מעבירים להם גם קורסים בחדשנות רפואית, שקופית. אז אלה הם הגופים שיסדו את בית הספר לרפואה, שיבא, רבין, כללית ומכבי, והם עד יום חלק מהנהלת בית הספר, מאיתן, דוקטור וירטיים, שהוא כרגע, שהוא משמש כמנכ"ל כללית והוא סגן דקן אצלנו, ועוד רבים נוספים, שקופית. אבל אני בעיקר גאה בכיתה, שינינו את שיטת הקבלה. החלטנו שהציונים יהוו בסיס בלבד. מי שעבר את הממוצע, זה 380 בציונים, עובר מיון מחדש על בסיס האישיות, שהוא מאוד דומה לשיטה של בן גוריון, וזה יצר כיתה שקופית שונה מהכיתות הרגילות, עם 25% מהפריפריה, 70% נשים, 40% אנשים שעשו שירות ארוך במילואים, כ-40% מהסטודנטים שלנו מגדירים את עצמם מחרדים ועד דתיים לאומיים. יש לנו סטודנט שהוא בוגר מכללת מיר, בוגר הישיבות, הקלאסיות והמובילות במגזר החרדי, והוא בגיל 28 הוא יצא. נשיא מכללת הדסה נתן לו את ההזדמנות ללמוד בלי הליבה את לימודי הפרי-מד, והיום הוא משולב בתוך בית ספר לרפואה. ואני מאוד מאוד מאמין בסטודנטים שנבחרים לא על בסיס עוד כמה ציונים ופחות ציונים, למרות שאני די נכשל ברצון לשכנע אותם להפסיק לרדוף אחרי ציונים, אבל אני בהדסה בזמנו לא הייתי יותר טוב, אז קשה לי לבוא בטענות לאחרים. שקופית. בסגל שילמנו אנשים צעירים ומאוד מאוד ותיקים, רבים מהסטודנטים, מי שהיום כבר רופאים, אבל למדו אצל דינה במסלול החדש, השתלבו אצלנו בהוראה, באמת מבריקים, ושקופית בצד אנשים יותר ותיקים, כמו פרופסור קווינט. אתם יכולים לראות הסתמכות מאוד גדולה על מרכז סימולציה, כאן אתם רואים את נצר, סטודנט לרפואה, שיושב ועושה כבר בשנה הראשונה, לוקח אנמנזה, מנסה לקחת אנמנזה מילדה שיותר עסוקה בפלאפון שלה, מאשר להביט בו. אנחנו משתמשים, נעזרים בשחקנים, בתלמידי תיכון במגמת משחק בתיכון שלידינו, שקופית. הנה אתם יכולים, אבידן דיבר על זה, אני לא אכנס, אבל הרבה מאוד טכנולוגיות מתקדמות, כמו 3D printing. עכשיו, למה נראה לי מאוד חשוב ה-3D printing? אולי לא בגלל הפרינטינג, אלא אולי יותר מכל דבר אחר, כי סטודנט שנה ראשונה לא מסתכל על CT ולומד לעשות לו סגמנטציה. אז הלקח המוסף זה בעצם
ללמוד, להסתכל על CT סקן, שקופית. אגב, אנחנו כן עושים דיסקציות, אנחנו עושים את זה בהדסה, באדיבות באמת של אלי פיקרסקי, מי שהחליף את דינה בתפקיד. דיברתי על הוראה בקהילה, החל באמת מהשבוע, יש גם רפואת ילדים בקהילה וגם רפואת משפחה, שקופית. חדשנות נלמדת אצלנו, זה חלק מהתוכנית הלימודים, והכוונה היא לשמר את הסטודנטים בתוך מערכת הבריאות, כי היום הם הרי סטודנטים, חבריהם, כל הזמן מחליפים תפקידים, ואני תמיד חושב איך נשאיר את אותה רופאים הצעירים בתוך המערכת, ושלא יקפצו לנו מג'וב לג'וב, ואם תאפשר להם בתוך בית החולים, או בקהילה לעסוק גם בחדשנות, זה אולי ישמר אותם בצורה טובה יותר במערכת. יש לנו גם מעבדות מחקר רבות ברייכמן, כאן זה MRI מחקרי, שקופית. ודינה כבר דיברה על זה מאוד לעומק, כל הנושא הזה של ה-EQ, הקשר עם המטופל, באמת זה גם אני כמוה חושב שזה הערך המוסף שלנו גם לעתיד, גם כשבאמת כל הכלים יעזרו לנו עד מאוד בביצוע עולם ההבחנה. שקופית. אנחנו מלמדים את הסטודנטים לעבוד בצוות, יש להם כיתה לכל 10 סטודנטים לאורך השנתיים הפרה-קליניות, והם לומדים ומקבלים משימות קבוצתיות, עושים case-based learning, הרעיון הוא ללמד אותם לעבוד יחד כל יום. שקופית. לא פחות חשוב בעיניי, זה הצורך ללמד את הסטודנטים שלנו להכיר ביתרונות גם של נושא הכישלון. אני משתמש כאן בציטטה של מייקל ג'ורדן, I missed more than 9,000 shots in my career, I've lost almost 300 games, 26 times I've been trusted to take the game-winning shot and missed, I failed over and over again in my life, and that is why I succeed. אני מאמין שאם נלמד אותם לחשוב מחוץ לקופסה, כן, גם לטעות בצורה מושכלת, כמובן לא על חשבון המטופלים, הסטודנטים שלנו ורופאי העתיד יהיו הרבה יותר טובים. שקופית. ואתם יכולים לראות את התמונה של חיים שיבה, מסתכל באחד המטופלים שלו, ואני חושב שהפנים שלו אומרות הכל. זה לדעתי הביטוי באמת לכל הנושא של הערכים ושל האמפתיה שעדיין ועדיין ולדעתי תישאר גם הבסיס להיותנו רופאים. אז שקופית. ואם אני מסכם את ההרצאה שלי, שקופית, תראו, העולם, ניסיתי להראות את המספר, את הכמות האתגרים שאיתם אנחנו מתמודדים, והם רבים מאוד מאוד מאוד, אבל אנחנו צריכים לזכור שמי שיצר אותם זה אנחנו, וכמו שאלברט איינשטיין אמר, we cannot solve our problems with the same thinking we use when we create them. אנחנו חייבים להשתנות. אם אנחנו לא נוביל את השינוי, יגררו אותנו אחרים. תודה רבה. תודה רבה, אמרתי דברים מדהימים, אבל היה על מיוט. אז קודם כל באמת תודה רבה לארנון, ויש פה 2 בתי ספר לרפואה מתוך כמה וכמה בארץ, וכל אחד מביא איתו רוח חדשה. ארנון, אנחנו נצטרך לחכות 7 שנים כדי לראות את התוצרים, אבל יש סבלנות, ומי יודע, מי כמונו יודע. 3 שנים. אז הבשורה הטובה שזה עוד 3 שנים. 3 בתי ספר לרפואה. נכון, שלום איריס. אז עוד 3 שנים נראה את התוצר, ונקווה שאכן יוכיח, וגם ואיריס דקנית אריאל, גם היא כאן, אז בכלל נכון. יש נציגות בחירה. יש פה כמה וכמה, וממלא אותי גאווה. אז תודה ארנון, ושמענו את דינה, שמענו את ארנון, איך צריך ללמד סטודנטים לרפואה בעידן החדש, וחשבתי לעצמי, אז למה שלא נביא סטודנט שישקף את הצד השני, את ההשפעה ניסיונות שעליו עושים את הניסיונות. בוא נשמע מה חושב סטודנט לרפואה בימים אלה,
אז נמצא איתנו פה אמיר סיגל, והסיגל לא מקרי, אמיר לומד במסלול צמרת שנה ג' בהדסה. אתה איתנו, אמיר? כן. היי, ערב טוב. אהלן, שלום מאוד. אז בוא, אני והקהל הנכבד, בוא נשמע. אתה כבר שנה שלישית, אמיר, בלימודי הרפואה. אני למדתי רפואה לפני אי אלו. מה שונה בין הדרך שאני למדתי, אתה מכיר אותה, לדרך שאתה לומד היום? אז שלום לכולם. השוני הבולט ביותר שאני שמתי לב אליו, בין איך שלמדו רפואה בעבר לאיך שלומדים רפואה כיום, זוהי הנגשה טכנולוגית של מעטפת הלימוד, ואני אשמח גם לפרט. אם בעבר למדו באמצעות הרצאות פרונטליות שהתרחשו בשעה או במקום מסוימים, היום, בתור סטודנט, אני יכול ללמוד באמצעות הרצאות שהן מוקלטות ואפילו מקוונות מראש. אם לא הבנתי משהו, אני יכול פשוט לחזור אחורה בסרטון ולצפות שוב בהסבר של המרצה. אין צורך שאטריד את המרצה בשעות אחרות לגבי דברים שהוא כבר לימד. אני יכול פשוט לעשות זאת בעצמי. אם בעבר היו ספרי לימוד מוגדרים ורשמיים בכל קורס, הרי שהיום האוניברסיטה מכירה כבר בסיכומים אינטראקטיביים שנכתבים על ידי סטודנטים אחרים, ולעיתים אפילו נכתבים על ידי האוניברסיטה בעצמה, והם מצוידים בהסברים מפורטים ומונגשים שכוללים ציטוטים ומראי מקום לספר הלימוד המקורי והרשמי. שיעורי הבית מתבצעים היום אך ורק דרך המודל, באמצעות המחשב או האייפד האישי של כל סטודנט. השאלות כבר מצוידות מראש בתמונה הרלוונטית מהאטלס האנטומי, או מהקטע הרלוונטי מהטקסטבוק ומהסיכום, ככה שאני לא צריך לדפדף לעמוד הנכון בספר הגדול והכבד בכדי לענות על השאלה. המידע כבר מובא לי מראש. ואפילו בתוך המודל בקטגוריית שיעורי הבית, הוקם פורום ייחודי ופומבי לשאלות למרצה במודל. כך שאם יש לי שאלה או משהו לא ברור בשיעורי הבית, אני לא צריך לחכות לשיעור הבא או להפריע למרצה בשעות או שעות. אני יכול לשאול באופן מיידי, המרצה יכול לענות לי מיד אם נוח לו, ואם לא נוח לו הוא יכול לענות לי בזמן שהוא רוצה, בפורום ייחודי ופומבי, ככה שכולם יכולים ליהנות ולראות וללמוד מהתשובה שהמרצה נתן לי, אם זה כדי לייעל ולמנוע חזרתיות של שאלות, או אפילו להציע כיווני חשיבה אחרים שאולי סטודנטים אחרים לא חשבו עליהם. הבחינות, אם בעבר הם התבצעו בגיליון נייר פיזי, היום הם מתבצעים בבחינה במחשב, בכיתת מחשבים, ובבחינה יש אופציה לצ'אט ייעודי, שאני אוכל לשאול את המרצה שאלה במבחן, מבלי להפריע לאחרים, והכי חשוב, כשהמרצה בכלל לא חייב להימצא בכיתה. אני יכול לשאול אותו, והוא יכול לענות לי מהמשרד שלו, מביתו, מכל מקום שנוח לו, והוא עונה לי באופן מיידי, שאני לא צריך לחכות שהמרצה יגיע עד אליי, לפני שהוא מגיע לסטודנטים אחרים, ולהפריע ברעש לשאר הכיתה, אלא הוא יכול לענות לי באופן פרטי, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. בקיצור, הכל ממש נגיש וזמין. ואני רוצה להוסיף שזה לא רק להנגיש את מה שכבר קיים מלפני, אלא זה גם להכיר בדרכים חדשות ויצירתיות יותר ללמידה יעילה וגם לקדם אותם באמצעים אוניברסיטאיים. וכאן אני רוצה, אם אפשר לתת דוגמה לסיפור אישי שקרה לי בשנה שעברה. בשנה שעברה, כשהייתי בשנה ב', היה לנו קורס במיקרוביולוגיה, ובחלק מהקורס הזה הביאו לנו רשימה מאוד מאוד ארוכה של אנטיביוטיקות שהיינו צריכים לזכור. שמות ארוכים ומסובכים בלטינית, כשלסטודנט בשנה ב' זה מאוד חדש וזר, מנגנוני פעולה מסובכים, וכבר חבריי ואני ראינו שעומד לקחת לנו הרבה מאוד זמן ללמוד את הרשימה הזו. אבל כאן נכנס אתר שקוראים לו אוסמוזיס, ולאתר אוסמוזיס מה שהוא עושה, הוא מצייר סקיטות וציורים אינטראקטיביים ומצחיקים, כשכל ציור מייצג אנטיביוטיקה ואת החיידק שהיא מטפלת כנגדו, הוא מסביר את מנגנון הפעולה שלה, בצורה שהיא הרבה הרבה יותר קל לי לזכור אותה. ואני אפילו רוצה להעלות לכם איזושהי תמונה, כדי שיהיה יותר מובן על מה אני מדבר. יופי. אז בתמונה הזו השתמשתי כדי ללמוד את ה-Very Narrow Spectrum Penicillins. ובתמונה הזו של האתר אוסמוזיס, אני אסביר רגע מה רואים. קודם כל מצויר שם שור. השור, האוקס, מציין את האוקסיצילין. על השור יש שועל מנמנם, napping fox, שהוא מייצג את הנפצילין.
השועל נרדם כי הוא למד מספר משעמם במתמטיקה. הספר מייצג את המת'צילין. כדי שיוכל להתעורר בזמן לבחינה המסכמת, הוא שם 2 שעונים מעוררים. שעון ראשון שהוא שעון רגיל מחוגים שמייצג את הקלוקסצילין, ואת השעון הדיגיטלי, דיג'יטל קלוק, שמייצג את הדיקלוקסצילין, סליחה. כדי שגם אוכל לזכור כנגד אילו חיידקים האנטיביוטיקות האלה יעילות, ציירו לי תיבת תוצר מוזהב שמזכירה לי סטאפ ארוס, וחתיכות של אור בצבע אדום, שיזכור שאלו גם יעילות כנגד סטאפ אפידרמיס. בקיצור, לא רק שחבריי, ובתוכם גם אני, למדנו את החומר כולו כבר בתוך שעות ספורות, אלא שאני זוכר אותו הרבה יותר טוב גם עכשיו. ואני באמת מאמין שכשיגיע בעתיד הרחוק למיטת החולה, יכול להיות שאפילו אני אזכר בשקופית המצחיקה והמיוחדת הזו, ואולי באמצעותה הייתה לבחור את הטיפול המיטבי, באנטיביוטיקה הנכונה למטופל שלי. ומה שמדהים לסיום השאלה הראשונה, הוא שלא הייתי צריך לחפש בנרות אחר הפתרון הקסם הזה. האוניברסיטה היא זו שהכירה וראתה את הפוטנציאל ואת הצורך לשיטות לימוד יצירתיות כאלו, והיא הנגישה עבורי את החומר, פרסמה אותו בשבילי, והיא אפילו סבסדה אותו במימון מלא, ככה שלא הייתי צריך להשקיע בתשלום אישי. לסיכום, השוני הבולט ביותר בין לימודי הרפואה בעבר להיום, הוא נגישות טכנולוגית שמצמצמת משמעותית את ההתעסקות במעטפת לימוד ולוגיסטיקה, ומפנה לי הרבה יותר זמן להשקיע בלימוד עצמו. וואו, זו התשובה ארוכה. אז יש לך הרבה יותר זמן משלי, כמה שאני חושבת ששיננתי ולמדתי את אותו דבר עוד פעם ועוד פעם שזה נכנס. אז מה אתה עושה עם כל הזמן המיותר הזה שהתפנה לך? אז הזמן הזה שהתפנה לי מאפשר לי 2 דברים. קודם כל ברמה הנמוכה, הוא מאפשר לי איזון נכון בין לימודים לשאר החיים, אם זה עבודה, אם זה לצאת עם חברים אפילו בערב. והקלה של פרפורמנס. נכון. בדיוק. אבל ברמה הגבוהה יותר, זה מאפשר לאוניברסיטה להגדיל את חומר הלימוד, הן מבחינת ההיקף והן מבחינת העומק. מצופה מאיתנו ליותר כי אנחנו יכולים ומונגש לנו יותר. הלוגיסטיקה צומצמה כמעט לאפס. אני יכול להשקיע את כל הזמן שלי בללמוד יותר, להעמיק יותר, לשאול יותר. האוניברסיטה מתאמצת כדי שאנחנו סטודנטים נוכל ללמוד יותר ולהיות רופאים יותר טובים בעתיד. אנחנו מתעסקים הרבה פחות בלוגיסטיקה והרבה יותר בלימודים. אמן, נשמע מצוין. אז אתה יודע מה, אז בואו רגע נדבר לא על הלוגיסטיקה, אלא באמת על האסנס. אתם לומדים מה שגם אנחנו למדנו, וזה עדיין דברים מאוד מאוד חיוניים, אנטומיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה, פרמקולוגיה, כל האלה נלמדים בכל מקום וחייבים אותם. אתם מקבלים את הדברים האלה, אבל האם אתה מרגיש באמת שבעידן הזה אתה צריך עוד תחומים? אז זה לא שלא עמוס לנו מספיק, או משהו כזה, אבל אני וחבריי הסטודנטים, אנחנו רואים כבר מה קורה סביבנו בכלל, ובעולם הרפואה בפרט. כל הזמן נכנסת חדשנות, אם זה מכשור מתקדם, או אפליקציות בינה מלאכותית שכולם מדברים עליה עכשיו. ואני יודע ומכיר שהרופאים כיום כבר מיישמים כלים כאלו בבתי החולים, וגם בקהילה. וכשאני אגיע לסטאז' או להתמחות בעתיד, יהיה מצופה ממני להשתמש בכלים האלו. ואני כבר לא מדבר על מכשור טריוויאלי כמו הפוקוס או דברים בסגנון האלה. אני מדבר כבר על סוויטות רובוטיות בכירורגיה, על תוכנית Machine Sight ברדיולוגיה, וגם על היכולת לנצל ביג דאטה במחקר, ואפילו עוד לא נכנסתי לבינה מלאכותית שכולם מדברים עליה. אני חושב שגוברת ההכרה שאי אפשר לסיים, אני לא יכול להרשות לעצמי, לסיים לימודי רפואה, מבלי לקבל הכשרה כלשהי, בין אם זה בסיסית, כמו בכתיבת פרומפטים, ובין אם זה הכשרה מתקדמת, כמו אלגוריתמיקה, או ניהול מוצרים דיגיטלי. ובכלל, מה הסכנות בשימוש בטכנולוגיה הזו, ועל אף הסכנות, מה הם היתרונות וההזדמנויות שהטכנולוגיות האלו מביאות לנו, כדי לשפר את רמת הרפואה. בפקולטה שלנו, כפי שכבר ציינה לפניי פרופסור בן יהודה, מעודדים ומקדמים אותנו להשתתף במסלולי העשרה רבים, ואני רוצה לציין במיוחד את מסלול הרפואה החישובית, שסטודנטים רבים מהסביבה הקרובה שלי לומדים בו, בזכות הקידום והיזמות שפרופסור בן יהודה ביצע בפקולטה שלנו. ובינתיים, למרות כל החדשנות, האחריות נשארת עדיין אצל הרופא. הרפואה מתפתחת לכיוונים מרתקים, ואני רוצה להיות שם ולדעת איך להשתמש בטכנולוגיות הללו כדי שאוכל לקחת על עצמי את האחריות באמצעות הכלים הללו, ואפילו יותר מזה, אולי אחד מאיתנו יוכל להיות הרופא הבא,
שמקים ומייצר טכנולוגיה חדשה לדור אחרינו של הרופאים. בקיצור, אני באמת מאמין שההכשרה נוספת בעולם הזה היא הכרחית וקריטית בלימודי הרפואה שלנו, היום. אחלה, אז אתה מקבל את זה היום בהדסה, אני חושבת ששמענו גם שמקבלים את זה ברייכמן, ועוד לא שמענו את הדיקנים האחרים שתכף נשמע, אז איזה כיף לך. אז בקיצור, אמיר, באמת, עם כל הבינה המלאכותית שמתפתחת, מה הולך להיות בתורנויות? אתה חושב שהבינה תישאר ערה ואתה תלך לישון? אז למרבה הצער אני לא חושב שזה הכיוון, או שזה יקרה בעתיד הנראה לעין, אבל אני לא יכול להבטיח שום דבר. אני כן מקווה שלא שהיא תחליף ואני אלך לישון, אלא שהיא תישאר לצידי ערה, גם בשעות הקרונות של הלילה, לצד המטופל בשעת המצוקה שלו, לי ולרופאים האחרים, והיא תעזור לי לתת את הטיפול המיטבי לחולה שזקוק לעזרת הרופא, ולשפר את עולם הרפואה בכלל. תודה רבה. תודה רבה. תודה אמיר, אנחנו קצת חורגים בזמן, אבל אני חושבת שהתכנים מדברים בעד עצמם. אנחנו דיברנו הרבה על חינוך של סטודנטים לרפואה, אבל החינוך של רופא לא מפסיק שהוא מסיים את לימודי הרפואה, הוא ממשיך לפחות לפרק הזמן של ההתמחות שלו וגם אחר כך. אז ביקשתי מכמה מהדמויות הבולטות בעולם הזה של חינוך רפואי לרופאים, להצטרף אלינו היום לפאנל, ולדבר גם על הפרק זמן הזה של מה צריך לדעת הרופא. נמצאים איתנו היום פרופסור איריס ברשק, שהיא מנהלת המכון הפתולוגי של שיבא, והיא גם יו"ר האיגוד לפתולוגיה בישראל, אבל היא גם הדיקנית הנכנסת של בית ספר לרפואה באוניברסיטת אריאל. איריס, תודה שאת איתנו היום. ופרופסור אייל אנטבי, שהוא מנהל אגף נשים ויולדות בבית החולים ברזילי, והוא גם סגן דיקן הפקולטה למדעי הבריאות, ויו"ר המועצה המדעית, שהיא הגוף העליון שמפקח על תכני ההתמחות. וכדי לייצג את נקודת המבט הרגולטורית, המשפטית, הבאנו גם את דוקטור עדי ניב יגודה, שהוא מומחה למדיניות בריאות, רבים מכם מכירים אותו, והוא גם סגן דיקן בית ספר למדיניות בריאות במכללה האקדמית נתניה. אז ערב טוב לכם. ערב טוב. ערב טוב. אוקיי. אני אתחיל עם פרופסור ברשק, מה שלומך? ולשאול, באמת הרפואה, הדיקנית הנכנסת, הרפואה משקיעה המון בחינוך סטודנטים לרפואה, אבל ברגע שסיימו את חוק לימודיהם, המעטפת הלימודית הרבה יותר לוס, הרבה פחות אדוקה. ומה שכן יש לרשותנו ועומד לרשותנו זה הנושא של לימודי המשך בשביל העדכון הפרופרסיונלי. ושם באמת עדיין המוסדות האקדמיים אחראים עליהם. אז כל מה ששמענו, איך את חושבת שלימודי המשך צריכים להתקיים ולהמשיך ולשמור את הרופאים הבוגרים up to date? אז קודם כל אני רוצה ללכת ברשותך צעד אחד אחורה ולדבר על החובה של הרופא ללמוד לאורך הקריירה שלו, כלומר מה שאת שואלת אותי הוא לא מובן מאליו, לא בכל דיסציפלינה דורשים את הלימוד לאורך כל הקריירה, לאורך כל המשימות, וגם החובה ללמד. אז בעצם אני חזרתי לכותרת של המפגש הזה, שהוא מהיפוקרטס ועד לצ'אט, לדוקטור צ'אט, ואני בדקתי וראיתי שהיפוקרטס, הוא בעצם הדגיש את החובה, והוא אמר ככה עוד בכתבים קדומים, ללמד את האמנות הזאת ללא תשלום וללא כתב חוזה, את בניו של המורה לי ואת תלמידיי. זה כמובן מראה מה שהוא חשב לפני הרבה מאוד שנים, והגעתי כמובן לצ'אט ושאלתי אותו, מה אתה אומר על החובה שלנו ללמוד לאורך כל הקריירה שלנו? אז הצ'אט גם אמר, ברפואה החובה ללמוד והחובה ללמד הן שתי פנים של אותה שליחות. רופא שאינו לומד נשאר מאחור, רופא שאינו מלמד אינו מעביר את הלפיד לדור הבא. מקצועיות ומקצוענות אמיתית ברפואה מחייבת עדכון מתמיד, העברת ידע והשתתפות פעילה בבניית עתיד התחום. ואכן, זה הנושא שאנחנו מדברים עליו, לימודי המשך זה לאו דווקא הקורסים שיש בתל אביב בתור לימודי המשך, אלא זה משימה שיש בה הרבה מאוד שינויים בתקופה האחרונה. השינוי הראשון שרציתי לדבר עליו הוא
העבודה הרב-תחומית, הבין ורב-תחומית, אינטר ומולטי דיסציפלינרית, שמשנה את השפה. דינה דיברה קודם על השפה שאנחנו מדברים. כל אחד בוחר את השפה שלו, שהיא השפה שמתאימה לפרופשן שלו, אבל אנחנו נצטרך גם בלימודי ההמשך לעבור ולהתאים את עצמנו לעבודת הצוות. מה שחשוב להדגיש בכל הבסיס של הלימודי המשך, שכשהסטודנט לרפואה הוא עדיין בבית הספר, האם זה בוויצמן, כמו שדינה עכשיו מובילה את החינוך הרפואי, וקודם הייתה דיקנית בעברית, וכמו שחברי ארנון אפק הוא הדיקן ברייכמן, וכמו שאני עכשיו דיקנית של אריאל, הסטודנט יש לו משימות שהבית ספר מכוון אותו אליהם, אבל מה ששונה בזה זה שהרופא שסיים את הלימודים שלו, הוא נמצא בתוך האתגר שהוא צריך להמשיך להכשיר את עצמו, וזה משהו אחר לגמרי. זה לא המתווה שיש לו בסילבוס או בתוכנית הלימודים, או במה שאנחנו מתמודדים פה בשיטות הלימוד המתקדמות, שהן מאוד מעניינות, אבל הן מסתיימות, וברגע שהרופא הוא כבר סיים את הלימודים שלו בבית הספר, הוא צריך לבנות את ההמשך הזה. והדבר הראשון שאמרתי זה באמת שהוא צריך לעבוד ולהמשיך את השפה המשותפת שלו עם דיסציפלינות שונות. דבר שונה זה שגם הרופא שהוא בלימוד ההמשך שלו, שהוא כבר רופא מומחה, הוא בעצם עובד על אותם כללים כמו שאנחנו מלמדים את הסטודנטים. מה אנחנו באים ואומרים, וכבר ציינו את זה לפניי, אנחנו מלמדים פחות ידע ויותר קשירויות, יותר קומפנסטיז, יותר מיומנויות. אותו דבר גם עם ההכשרה של הלימודי המשך, יש התפוצצות של מידע, יש הרבה מאוד ידע אצל כל המומחים ובכל התחומים, אבל הרופא שהוא בלימוד ההמשכי של הקריירה שלו, הוא צריך אומנם גם לשמור על היכולות ליבה המקצועיות שלו, שזה התחום שלו, וגם על מיומנויות על מקצועיות, וזה ההכשרה של עם הפרשי הדורות והשנים, למיומנויות של AI, של תקשורת רפואית, של טלרפואה, אלה דברים שלא היו בזמן שרובנו למדנו רפואה. אז מדובר פה לא רק על הידע שהוא חדש, וזה מה שהיו משלימים עד עכשיו בלימודי המשך, אלא גם על המיומנויות החדשות שצריך לעשות. אתן לכם רק דוגמה אחת מהתחום שלי, אני מנהלת המכון לפתולוגיה בשיבא, ואנחנו גם נמצאים עם פתולוגיה דיגיטלית כבר יותר מ6 שנים, וגם עם שיטות והטמעה של AI בתוך הוורקפלואו של פתולוגיה. כל הדברים האלה, הפתולוגים שהם מאוד ותיקים, היו צריכים תוך זמן קצר מאוד לעבוד עם פתולוגיה דיגיטלית ועם תוכנות ובינה מלאכותית שמוטמעת בתוך הוורקפלואו. זה דוגמה שלי למיומנויות על מקצועיות מבוססות בינה מלאכותית בתחומים, שזה התחום שלי זה פתולוגיה, כל אחד רואה את זה בתחום שלו, אבל זה כלים ומיומנויות חדשות לחלוטין. גם העמקה בתחומים הספציפיים, עוד פעם אני אחזור לפתולוגיה, כמו המטופתולוגיה, נוירופתולוגיה, וכל התחומים האלה, הם תחומים שגם אנחנו לומדים אותם, גם דיגיטלית וגם מקצועית, וזה חלק מההכשרה שלנו כלימודי המשך. יש עוד דברים מאוד חשובים, שזה בעצם הגישה השונה של צורת הלמידה. מה היו עושים בלימודי המשך, ואנחנו נצטרך לשנות את זה, רופא בתחום שלו עוזב את העבודה שלו ולוקח את המכונית שלו, או שהוא מתחבר לזום, מפנה את השעות האלה, ונוסע או לאוניברסיטת תל אביב, או לכל אחד אחר שיש לימודי המשך, ונכנס להרצאות. עכשיו בעצם, השינוי עכשיו זה לא הרחבה של המודל הישן, זה מודל חדש שבו אנחנו צריכים להפוך את הלמידה עצמה למיומנות קלינית. אם באנו ואמרתי בהתחלה, הרופא הוא מחויב ללמוד כל השנים, אז גם הלמידה, האופן של הלמידה זה חלק כבר מהמיומנות הקלינית שהוא צריך לרכוש, וזה אומר שכנראה שגם לרופאים אנחנו נצטרך לעבור להוראה שהיא על ידי יחידות קצרות של 100 דקות, שכל זה מוטמע בתוך יום העבודה, והרעיון הוא לא להכביד על רופאים, אלא לאפשר למידה בתוך חיי העבודה. אז כאן דיברתי על כמה עקרונות, שהם כבר משתנים,
אבל המטרה העיקרית שלהם זה שהלמידה והמחויבות ללמוד שדיברתי עליה בהתחלה, היא להפוך לימודים לא לעומס, אלא לסטנדרט בתוך העבודה. ושוב, בדוגמה שלי של פתולוגיה, אז אנחנו בעצם נעזרים בשיטות של AI, שהשיטות של AI הן בעצם מוטמעות בתוך ה-workflow שלנו, והלימוד הוא לימוד רציף, הוא לא לימוד מכוון בצורה כזאת שהוא מופרד מיום העבודה שלנו, אלא הוא נמצא כחלק אינטגרטיבי בתוך יום העבודה שלנו. אז אלה הדברים העיקריים לגבי הנושא הזה, ויש עוד שאלות, בואו נראה מה הזמן מאפשר לנו. אז זאת אומרת, כל החדשנות כחלק מה-workflow, אז היא תהפוך להיות ה-state of the art והשגרה. כן, אבל גם את זה שהמיומנות, הלמידה בתוך ה-workflow הזה, היא צריכה להיות מיומנות שאנחנו רוכשים, עם הרצף של ההכשרה שלנו. אז באמת את הרמת פה להנחתה לפרופסור אנטבי, שהוא אחראי ראשי על כל הנושא של ההתמחויות בתכני ההתמחות. אז פרופסור אנטבי, אני עוברת אליך, והשאלה היא באמת שאנחנו בעידן שבו באמת כלי AI מנתחים לנו את הנתונים, ואפילו נותנים לנו פרשנות, ומנגישים לנו את כל המידע, ולא צריך לזכור שום דבר. הרבה מתוך מה שעושים בהתמחות, של שינון וזכירה ושוליינות, יכול להיות שהוא אולי יתייתר. בעצם אם היו נותנים לך, פרופסור אנטבי, למחוק את הכל ולהתחיל את הבנייה של התמחות מאפס, זה היה נראה אותו דבר, זה היה נראה שונה, איך אנחנו היום מתאימים את ההתמחויות לעידן החדש? קודם כל תודה לחברה לטכנולוגיית עילית ברפואה, לחברה ישראלית, ומספר דקות על נקודת המבט של המועצה המדעית, אם אפשר את השקופית הראשונה בבקשה. והשקופית הראשונה היא פותחת בקונטקסט של החינוך הרפואי שאותו אנחנו מקדמים במועצה המדעית, והקונטקסט הוא חינוך מבוסס מיומנויות, וכשאנחנו מדברים על חינוך מבוסס מיומנויות, אני מנסה ככה עד שהשקופית תעלה, אבל זה בסדר, את הרוב אני זוכר, אז המיומנויות שנדרשות מרופא, כן אפשר להגדיל למוד של מצגת, המיומנויות שנדרשות מרופא הם לא רק הידע הקליני והטיפול בחולה, אלא לפני כבר 30 שנה בעולם התפתח מודל ה-CBME שמדבר על מיומנויות ליבה, שהם אתיקה, שהם עבודת צוות, שהם תקשורת, שהם למידה, וחוץ ממיומנויות הליבה יש את ה-patient care ואת ה-medical knowledge. הקונטקסט הזה של המיומנויות שאנחנו מקדמים הוא קשור גם בהתייחסות אל הרופא בהתמחות כאל תלמיד ולא רק ככוח עבודה, על למידה בגובה העיניים מהמרצים, וכאן כשאנחנו מסתכלים על כל אשכול הקשירויות שאנחנו אמורים ללמד, הנושא של medical knowledge מתקשר ל-AI, מתקשר לבינה המלאכותית, ואז אנחנו שואלים את עצמנו מה החלק של בינה מלאכותית וחינוך רפואי. שקופית בבקשה. שקופית בבקשה. כן, אז אפשר להסתכל על זה בצורה, בשני אופנים. אחד זה מקום ה-AI ברפואה בכלל, והשני זה תפקיד ה-AI בחינוך רפואי. ולמעשה שני הנושאים הללו קשורים בטבורם. כי כשאנחנו מנסים להבין לאן מתפתחת הבינה המלאכותית כדי לסייע לנו במקצוע הרפואה, ברור לנו שהציבור הרופאים צריך להיחשף לבינה המלאכותית, ללמוד את המנועי חיפוש השונים וליצור ביחד איתם את הדגם שבו הם מסייעים לטיפול בחולה. הם לא מנהלים את הטיפול בחולה, אלא הם מסייעים לרופא. אבל גם כשאנחנו דנים בנושא השני, שזה תפקיד ה-AI בחינוך רפואי, הרי המורים שלנו בחינוך רפואי הם הרופאים הבכירים במחלקות, ודבר ראשון הם צריכים ללמוד כיצד להשתמש בבינה המלאכותית. ולכן מה שאנחנו עושים ומקדמים במועצה המדעית ובהסתדרות הרפואית, שקופית בבקשה, זה חשיפה מושכלת של ציבור הרופאים לכל נושא הבינה המלאכותית, ובקצרה ההכשרות שאנחנו עושים, הכשרות שעברו אותם כ2,000 רופאים עד כה,
אם זה בקורסי AI לרופאים ולרופאות, אם זה בקבוצות וואטסאפ יהודיות שמשתמשים בהם. אז אנחנו עושים את זה, אנחנו מלמדים, עושים קורסים ללמוד את הגישה ל-AI, כדי כמה שיותר רופאים ייכנסו לתחום הזה בצורה, כמו שאמרתי, מושכלת. אנחנו מנסים לקדם מדיניות של חדשנות רפואית, ויש לנו קהילת רופאים לחדשנות של מעל 8,000 רופאים ב10 קבוצות וואטסאפ. וכשבדקנו את עצמנו מה זה עשה, והעברנו שאלון כזה, העברנו סקר בקרב הרופאים על ידי ההסתדרות הרפואית, וקיבלנו תשובות מ-1,615 רופאים, וגם זה מקום לגאווה, כי כשהשווינו את זה למחקר השני שקיים בספרות, זה המחקר של ה-American Medical Association, שבו השתתפו 1,180 רופאים. כלומר, קהילת הרופאים בארץ היא קהילה שפתוחה לחדשנות, היא מחפשת חדשנות, ואיתה אפשר לעבוד ולהתקדם. ובסקר הזה בקצרה את הממצאים, אז 18% מהרופאים דיווחו על מיומנויות גבוהה או גבוהה מאוד בשימוש ב-AI, 43% ברמה בינונית, ו39% הגדירו את עצמם כבעלי מיומנויות נמוכה. פוטנציאל תרומה מול סכנה, אז 50% סבורים שפוטנציאל התרומה של AI עולה על פוטנציאל הסכנה, רק 9% הביעו דעה הפוכה, ו12% סבורים שהפוטנציאל התרומה שווה לסכנה, והיתר סבורים שמוקדם מדי לדעת. שקופית בבקשה. בשאלה עד כמה אתה בטוח לקבל החלטות עצמאיות, גם כשהן שונות מההמלצה של AI, אז 2/3 מהרופאים בטוחים במחשבה שלהם ובעצמאות שלהם, גם כשה-AI אומר אחרת. חלק הרגישו ערעור מסוים בביטחון, אבל עדיין מרגישים אותו כשה-AI אמר אחרת, ו14% איבדו את הביטחון מול ה-AI. מה עוזר למקסם את התועלת ב-AI? הרוב הגדול חושבים שהכשרה ייעודית נחוצה לזה, כדי שהם יוכלו להגשים את היכולות של ה-AI, והרוב חושבים שהקווים המנחים יסייעו בכך. אז אם אנחנו מסכמים, שקופית, אם אנחנו מסכמים, זה מעשה, קיים היום התהליך של הגדרת תפקידי ה-AI ברפואה הוא בהבשלה. חשוב מאוד להנחיל את השימוש הראוי בכך לסגל המורים. חשוב להדגיש את כשירויות הליבה של הרופא. הרופא הוא לא רק פותר בעיות על ידי AI, חשוב להדגיש את הגישה ההומניסטית למטופל. צריך להיות patient centered care, וחשובה הבדיקה הגופנית כמו שציינה פרופסור בן יהודה והקשר האישי. אנחנו צריכים להיזהר מהסתמכות יתר על AI ועל כך שה-AI יעשה צמצום של הפרופסיה. צריכה להיות שקיפות של האלגוריתמים, ואנחנו צריכים להמשיך לפתח את המתמחה וגם את המורה. אז אם אני חוזר לשאלה ששאלת, עדיין אני לא רואה מהפכה בלימודים. אני חושב שאנחנו צריכים להנחיל את מיומנויות הליבה, כמו שאמרנו. אנחנו צריכים לראות איך ה-AI עוזר בחיי היום-יום לרופאים, ומתי כדאי להשתמש ואיך להשתמש, ואז להנחיל את זה למתמחים שלנו. תודה רבה פרופסור אנטבי, וגם על הזריזות, ונשאר לנו באמת עוד מעט זמן, אבל לשאלה סופר מעניינת אליך, עורך דין יגודה. אנחנו שמענו פה על כל הדברים שנעשים כדי להכשיר רופאים לדור הבא, לדור של הטכנולוגיה, אבל הטכנולוגיה רצה מאוד מהר, והרגולציה אולי רצה פחות מהר ממנה, אבל עדיין היום השימוש בכל הכלים הטכנולוגיים והחדשנות והבינה המלאכותית זה עדיין אופציונלי. מה יקרה אם באמת רופא יתבע שהוא לא ישתמש בכלים שעמדו לרשותו כשהוא היה יכול, ואולי התוצאה פחות טובה? אבל גם מהצד השני, אם הבינה המלאכותית שהיא עוד לא מושלמת, ואנחנו יודעים שהיא עוד עושה פשלות, תטעה, בסוף מי אחראי? מי יעמוד לדין מול השופט וייתן את הדין? אז איפה אנחנו נמצאים היום עם המחשבות האלה? אז קודם כל תודה רבה. אני חושב שהשאלה היא לא אם, אלא מתי זה יקרה, וזה יקרה. ואנחנו צריכים להבין שקודם כל הכלים האלה של ה-AI הם עוד בתחילת הדרך יחסית, והם היום עדיין בבחינת כלי שמסייע בהליך קבלת החלטות, ולא כלי שמחליף את ההחלטות, או מקבל את ההחלטות במקום המטפל. ועוד נקודה שאנחנו צריכים להכיר, זה את נקודת התורפה
של הכלים האלה. אם אנחנו מסתכלים למשל על הצ'אט, ואנחנו רואים שקל מאוד להתמכר לצ'אט, מכיוון שהצ'אט, אחת מנקודות התורפה שלו זה לרצות אותנו. תמיד אנחנו שואלים שאלה, הוא אומר זו השאלה הכי טובה שיש, שאלה מצוינת, מה שאתה אומר זה נפלא. הכלים היום, האלגוריתמים נועד לרצות אותנו, לפעמים גם במחיר של אמת. ואנחנו כבר ראינו לא מעט מקרים בעולמות תוכן שונים, שהצ'אט לא היה מספיק מימן, ואני אומר לכם, אני רואה את זה אצל הסטודנטים, כשהם מגישים עבודות, והם מציגים לפעמים רפרנס למאמרים, וכשאני מסתכל על הביבליוגרפיה, אני רואה שהרפרנס האלה הם פרי המצאה של הצ'אט, הם לא קיימים באמת, ואז אנחנו מתחקים אחרי איך זה יכול להיות. זה חלק מנקודות התורפה של האלגוריתם, שבא לרצות לפעמים בכל מחיר, וכשמדובר בטיפול רפואי, זה המקום המסוכן. זה המקום שבו אם מישהו מאבד את שיקול הדעת המקצועי שלו לטובת הצ'אט, הוא יכול למצוא את עצמו הרבה פעמים חשוף, בין היתר להליכים משפטיים, ובמידה רבה של צדק. עכשיו, אנחנו יודעים שגם היום בתי המשפט מתעסקים ובוחנים את המטפלים על פי סטנדרט המטפל הסביר, הרופא או הרופאה הסבירים, והאם רופא סביר עושה שימוש בכלים של AI? התשובה היא חד משמעית, יותר ויותר נעשה שימוש כזה, ויכול מאוד להיות שנגיע לנקודת הזמן שבה מטפל שלא עשה שימוש ב-AI ככלי עזר, לא כמחליף החלטה, לא כמחליף שיקול דעת, אבל ככלי עזר, הוא כבר לא יהיה בבחינת המטפל הסביר. כי כל מטפל סביר עושה שימוש בכלי עזר מהסוג הזה, ולכן אנחנו צריכים להכיר בזה, או לפחות להכיר בעובדה שאסור להתעלם מזה. זאת אומרת, אם יש מטפל שיתעלם מכלי שכל מטפל סביר אחר היה עושה בו שימוש, אז אנחנו באים ואומרים שיכול להיות שהוא יימצא כרשלן, ואני חושב שאחד מהדברים אולי היותר חשובים, בדיוק בנושא שעליו מדבר פה גם המפגש הזה, זה לתת לסטודנטים ולסטודנטיות את הכלים להבין את המגבלות של ה-AI, להבין את נקודות התורפה שלו, ואיך לעשות שימוש מושכל באותם כלים, ולא רק להסתמך. זאת אומרת, לתת לסטודנטים את הכלים איך להשתמש בכלי ה-AI, כי בסופו של דבר, אם אנחנו נייצר פה דור שמתמכר לטכנולוגיה, ואגב, אני חושב שפה יש לנו אתגר נוסף, זה האיזון העדין הזה, וגם נאמר גם על ידי פרופסור אנטבי בדבריו, זה שאסור לנו להדיר את האדם כמטפל, ופה אסור לנו לשכוח שהמטפל או האדם הוא הפונקציה החשובה ביותר בטיפול, ואני אתן לכם דוגמה אחת קטנה. אני רואה לאורך השנים, ואני מלמד בבית ספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב משנת 2008, ואני מלמד את שנים א', ב' וג', אני מלמד אותם בחוג לחינוך רפואי, ובשנים האחרונות יש המרה של הרצאות, מהרצאות פרונטליות להרצאות מוקלטות. ואני אומר לכם שיש נושאים שלא ניתן ללמד אותם מרחוק, שלא ניתן ללמד אותם בהקלטה, כמו ששחייה לא ניתן ללמוד בזום, אלא אתה צריך להיות בבריכה, במים, כדי להרגיש את המים וללמוד איך לשחות. כל העולמות של תקשורת עם מטופלים, הגישה למטופל וכן הלאה, אפשר חלק מזה לעשות מרחוק, אבל חלק מזה חייב להתבצע עדיין בצורה מסורתית, כדי לא להדיר את האדם שמתוך הטיפול, ולזכור ש-AI הוא כלי עזר, הוא כלי עזר מצוין, הוא כלי עזר שיהפוך להיות סטנדרט, אבל הוא לא יכול להחליף את שיקול הדעת בסופו של דבר של הגורם המטפל, ובוודאי לא המגע, לא החמלה, לא היד על הכתף, ולא התחושה שבסופו של דבר מי שמטפל בי זה אדם ולא כלי טכנולוגי. עדי, תודה רבה. אני חושב שזה היה באמת סוגר ועוטף, אפילו מבחינת המבט החוקית רגולטורית, בסוף מגיעים אל האדם. אז יש לנו עתיד, יש לנו תקווה.
אז קודם כל אני מתנצלת שחרגנו טיפה בזמנים, ולמי שרוצה לעזוב, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהשתתף ונתן לנו מעט ממה שקורה היום בבתי הספר לרפואה ובהמשך בלימודי המשך. ואני מדברת בשם הדוברים שלנו, ברשותכם אם נרשה שאלה אחת או שתיים לקהל למי שעוד רוצה להישאר ולשאול, ולמי שלא אז תודה לכם ולילה טוב ולהתראות בוובינר הבא שלנו. אז שאלות, אני רואה על המסך שלי, אני רואה את אבידן, או שזה בטעות? לא, לא בטעות, רציתי לשאול את דוקטור יגודה לגבי קצב ההתקדמות הטכנולוגי. איך בעצם, כשאנחנו רוצים לבוא ולדייק פה את היכולת של המערכת, נקרא לה המערכת הרפואית או את המערכת המשפטית שמבקרת אותה, הטכנולוגיה מתקדמת כל כך מהר שאפילו אני כחוקר טכנולוגיה אחת לשבוע רואה את האפדייט של כלי ה-AI שיצאו וזה מרגיש כמו מבול. איך המערכת המשפטית יכולה לשים אצבע על הדופק של מה הכלי הכי עדכני שהשתמשו או לא השתמשו והאם היו צריכים להשתמש בכלי אחר? זה מרגיש כמו מרדף חסר סיכוי. אז אני אשיב על זה אגב בשני מימדים שונים. המימד הראשון זה בסופו של דבר בית משפט הוא לא מומחה תוכן, הוא לא רופא, הוא לא בא להחליף את הרופא או את הרופאה, ולכן כאשר הוא דן בנושאים שהם מקצועיים הוא מביא חוות דעת מומחים, וגם פה יביאו חוות דעת מומחים, כל צד יביא חוות דעת מהו אותו כלי טכנולוגי שרלוונטי ושנכון היה לעשות בשימוש או לא להתעלם ממנו. ולכן שימו לב שבהיבטים האלה בית המשפט לא נכנס לרפואה נטו או לטכנולוגיה נטו, אלא הוא בודק את זה בסיסטם. אבל אני אתייחס לנקודה שהעלית, שאני חושב שהיא נקודת כשל, והיא נקודת כשל יותר חזקה בישראל. בישראל הרגולציה היא רגולציה מעכבת. הטכנולוגיה מתקדמת בקצב על ציר אחד, והרגולציה מתקדמת בקצב הרבה יותר איטי. מה שקורה שהרבה פעמים הרגולטור מאשר טכנולוגיה, שעד שהוא מאשר אותה היא כבר הופכת להיות לא רלוונטית, כי כבר יש את הדור השלישי והרביעי. ופה הרגולטור חייב להתאים את עצמו לקצב שהטכנולוגיה מתפתחת. כי אחרת, וזה ייחודי אגב, או זה בעיקר קורה בישראל עקב עודף בירוקרטיה ועודף רגולציה, אנחנו לפעמים עד שמאשרים משהו אחד הוא כבר לא רלוונטי ואיבדנו את הזמן הזה. ולכן גם פה הרגולטור חייב גם לגייס את כוח האדם המתאים כדי לשחרר את הפקקים האלה, גם לפתח את המקצוענות שתאפשר לו לקבל החלטות יותר מהירות. ואגב, מבחינתי שהרגולטור יגיד כן, יגיד לא, אבל שלא ישים טכנולוגיה על אולד במשך שנה וחצי, ולמעשה יהרוג אותה עוד לפני שהיא בכלל נכנסה. ודורש מכולנו להיות הרבה יותר מהירים בעידן הזה של קצב אקספוננציאלי, אנחנו עוד מתאמנים. אני לא רואה עוד שאלות ב-Q&A, אז שוב תודה באמת לכל המשתתפים, ותודה לכם, ושיהיה ערב טוב, והשארתם אותנו עם הרבה חומר למחשבה. תודה רבה. לילה טוב. תודה, לילה טוב, להתראות.